שלום, אני ברי בן עטיה, ואני הולך ללמד אתכם איך לפתור קובייה הונגרית 4x4. אוקיי, אז לפני שנעבור לחלק של איך לפתור את הקובייה, אתם צריכים לדעת קודם כמה דברים בסיסיים. הדבר ראשון, אתם קודם חייבים לדעת איך לפתור את ה3 על 3, ואתם גם צריכים לדעת את שפת הקובייה, כי הסרטון הולך להיות בה. שפת הקובייה היא שפה שבה רושמים אולגריתמים. לדוגמה, ככה יסומן באות U, שהיא כאן. אז וככה זה up inverter. הנה, up inverter. זה right inverter. עכשיו יהיה עוד משהו, אם למשל בשביל לסובב שתי שכבות העליונות עם כיוון השעון, זה יהיה up W. ולסובב שתי שכבות נגד כיוון השעון, זה יהיה up W, inverter. למשל, זה דוגמה לאולגריתם. R inverter, up inverter. זה סתם בשביל לאמן, לעשות טריקים, אצבעות, ככה אתם יכולים לסובב את הקובייה מהר יותר. אוקיי, אז זה בערך מה שאתם צריכים לדעת. עכשיו נעבור לאיך לפתור באמת את הקובייה. הדבר הראשון שצריך לעשות בשביל לפתור קובייה הונגרית הוא לערבב אותה. אז הנה. אוקיי, אז עכשיו הקובייה מעורבבת. אז הדבר שצריך לדעת זה לזכור את הסדר של הצבעים, בגלל שלא כמו בקובייה רגילה, אין לכם חתיכה שתסמן לכם איפה כל צבע צריך להיות. אז אתם חייבים לזכור. אז הסדר הוא לבן, ואז ההפך שלו צהוב, ואתם שמים את המרכז הלבן בצד ימין, ואז כחול, אדום, ירוק, כתום. כאן. אוקיי, בהתחלה נפתור את הצד הלבן. נפתור אותו כאן. אני רואה את החתיכה הזאתי ואת החתיכה הזאתי, אז אני יכול לחבר אותם על ידי המהלך הזה. ועכשיו אני צריך לחפש את שאר החתיכות. אז עכשיו אני אשים את החתיכה, קודם כל אני רוצה לחבר את שתי אלה לזוג. אז אם אני אחבר אותם סתם ככה זה לא טוב, כי אז זה ילך אחורה. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז אנחנו מזיזים אותו, את זה, לכאן. ואז אני יכול לחבר את שתי אלה בלי להרוס אותו. ככה. ואז אני פשוט יביא עוד לפה ואחבר אותם. אז עכשיו ההפך של לבן זה צהוב. אז הצד הצהוב חייב להיות כאן. ומה שאתם חייבים לזכור שכל מה שאתם עושים, אתם אחרי זה חייבים גם להחזיר. כי אחרי זה ירוס לכם את המרכז שפתרתם. אז אני רואה שיש לי כאן זוג. זוג זה טוב, אז אני אעלה אותו לפה. אז בשביל לא להרוס את זה, אני אעלה אותו. יזיז אותו פעמיים כדי שהוא לא ייפגע. ויחזיר. ואז זה לא הצד הלבן. עכשיו אני אחבר את שתי החתיכות האלה לזוג ואז יעלה אותם. אז אני אשים את שתי החתיכות ככה שיהיו באותו קו. כדי שאם אני אחבר אותם אז הם יתחברו. אם זה ככה, אז הם לא יתחברו. אני אשים אותם באותו קו ואחבר אותם. עכשיו בקלות אני לא יכול לחבר את המרכז ככה, כי אחרת זה ירוס את הצד הלבן. אז אני אשים את שתי הזוגות באותו קו, ככה, ואז אני יעלה, יזיז פעמיים כדי שזה לא ייפגע, ויחזיר. ועכשיו יש לנו שתי מרכזים פתורים. עכשיו אנחנו נלך אל הצד הכחול, נתחיל עם הכחול. אז עכשיו אנחנו נוכל לחבר את שתי החתיכות האלה, כי הם באותו קו, באופן יחסי. אז נחבר אותם על ידי המהלך הזה. עכשיו אנחנו נעלה עוד חתיכה. ניצור שלישייה. נעלה את זאתי לכאן. ככה. הנה.
ועכשיו ניקח את החתיכה האחרונה שהיא כאן. אז אנחנו לא יכולים לעלות את זה סתם ככה לפה, כי אחרת זה יהרוס מה שיש כאן. אז שמים את החלק הזה של השלישייה, זה הפינה שלה, באותו קו כמו זה, שהם יהיו באותו מקום באופן יחסי. ואז אנחנו נעלה את זה לפה כדי ליצור זוג, נזיז אותו, ונוריד בחזרה. ואז אנחנו יודעים שאחרי כחול יש אדום, אם שים את לבן בצד ימין. זאת אומרת שהמרכז האדום חייב להיות כאן. אז הנה יש לנו כאן זוג אדום, אז אנחנו נעלה אותו, נזיז פעמיים כדי שהוא לא ייפגע, ונחזיר. וכאן יש לנו עוד זוג אדום. אז כמו במרכז הקודם, הצהוב, אנחנו לא יכולים סתם לחבר אותו, כי אחרי זה ירוס את זה. אז אנחנו נזיז פעמיים לכאן, ואז נחבר אותו, נזיז אותו כדי שהוא לא ייפגע, ונחזיר. ואז יש לנו את המרכז. עכשיו, אחרי אדום יש ירוק, אז כאן צריך להיות המרכז הירוק. אז בשביל ליצור אותו עוד פעם, נשים את זה באותו קו עם זה, באופן יחסי, ואז אנחנו נעלה, נזיז כדי שזה לא ייפגע, ונחזיר. ואז גם המרכז הזה חייב להיות פתור, כי פשוט לחתיכות. החתיכות האלה חייבות להיות כאן. עכשיו מה שצריך זה ליצור זוגות בשביל, ואז נוכל לפתור את זה כמו 3 על 3. אז אני רואה שיש לי כאן כחול כתום, וכאן גם כחול כתום. אז אני לא מביא אותם שהם יהיו ככה, אני מביא אותם שהם יהיו במצב הזה. שהם יהיו מנוגדים אחד לשני, ואז אני יכול לחבר אותם. אני אחבר אותם על ידי המהלך הזה. אני קודם כל שם כאן זוג שהוא לא פתור, כי אני הולך להרוס את מה שיש כאן. אז אם הזוג לא יהיה פתור, אז זה לא ישפיע. אז אני אחבר אותם, יעלה, ואז יכניס זוג אחר במקומם. עכשיו אני רואה שיש לי, הנה, יש לי כאן זוג. אבל עוד פעם, הם לא יכולים להיות ככה. הזוג הזה וזה. אנחנו חייבים לשים אותם במקומות מנוגדים. אז אנחנו שמים אחד כאן ואחד כאן. ובודקים שכאן אין זוג מוכן, זוג הרוס. אז אנחנו נחבר אותם. נעלה, נכניס זוג אחר במקום ונרוס אותו. עכשיו אנחנו רואים, הנה, כאן וכאן. אז הנה, אנחנו עכשיו לא יכולים לחבר אותם, כי אחרי זה יהרוס את זה. אנחנו נשים כאן משהו שכבר הרוס, ואז נחבר אותם. עכשיו אנחנו נחפש עוד זוגות. למשל, הנה, לבן ירוק ולבן ירוק. אז נשים אותם ככה, כדי שהם יהיו במקומות מנוגדים, ובודקים שכאן אין זוג מוכן. אז אנחנו נחבר אותם, נכניס משהו אחר במקום, ונחים אותם. הנה עכשיו אנחנו רואים, יש לנו כאן את הלבן והכתום. אז אנחנו בודקים שאין כאן זוג מוכן, אז אנחנו נכניס לכאן אחד לא מוכן, ומחבר אותם. הנה עכשיו אני אחפש עוד זוגות, ואני אשים כאן משהו לא מוכן. אני אחבר את האדום צהוב עם האדום צהוב. הנה עכשיו נחבר את האדום לבן עם האדום לבן. ועכשיו הגענו למצב, רגע שנייה, הנה, הגענו למצב שנשארו 3 זוגות רק. במצב הזה אנחנו נצטרך להכין טוב את הקובייה לפני שאנחנו עושים את המהלך של החיבור. אז ניקח 2 זוגות, ניקח זוג, אנחנו נחבר את 2 אלה, ונשים כאן משהו הרוס. אבל משהו הרוס צריך להיות מוכן נכון. צריך, אם למשל אנחנו הולכים לחבר
את שתי אלה, אז זה אומר שהחתיכה הזאתי, אז הזוג שלה, זה אם היא ירוקה אדומה, גם זה ירוק, אז זה גם ירוק אדום, אז הם לא יכולים להיות בשתי מקומות כאן. החתיכה הזאתי חייבת להיות כאן, כדי שאז נפתור את שלושת הזוגות בבת אחת, ואז נוכל לעבור לשלב הבא. אז אנחנו, אם החתיכה הזאת נמצאת כאן, או למשל החתיכה הזאת כאן וזה כאן, אז אנחנו עושים את המהלך הזה בשביל לשנות את הכיוון. הנה, ועכשיו זה בא לפה, ואז אפשר לעשות את המהלך של החיבור בשביל לחבר את שלושת הזוגות ביחד. אם במקרה הגעתם למצב שיש לכם שתי זוגות מוכנים, נשאר לכם רק עוד שתי זוגות לפתור, אז פשוט תעשו זוג נוסף ואז תעשו את המהלך הזה. עכשיו נפתור את זה כמו 3 על 3 כרגיל, שאתם אמורים כבר לדעת איך לפתור 3 על 3 בשביל לפתור 4 על 4. עכשיו אנחנו הגענו למצב שאנחנו צריכים ליצור פלוס למעלה, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה מכיוון שצריך לסובב את שתי החתיכות האלה, ואנחנו לא יכולים לסובב אותם כי פשוט אין מהלך שיכול לסובב רק שתי חתיכות ככה בשקוביה רגילה, ויש רק שיכול לסובב שתי חתיכות, אבל זה לא יעזור אם נעשה את זה כי פשוט זה יגרום לכך שעדיין נצטרך לסובב עוד שתי חתיכות. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את המהלך הבא. הנה, ועכשיו יש לנו פלוס שאפשר להמשיך לפתור. יש עוד מצב אחד בהמשך שיכול לקרות, אני אסביר אותו עוד מעט. הנה, עכשיו הגענו למצב הזה שכל החלקים פתורים ויש רק שתי פינות שצריך להחליף ביניהם. זה צריך לבוא לפה וזה לכאן. מה אנחנו עושים את המהלך הזה. ואז אפשר לפתור את הקובייה כמו 3 על 3 רגילה. אוקיי, אז שיהיה לכם בכיף. אם יש משהו לא מובן, אתם יכולים לפנות אליי בתגובות. אני אנסה לענות לכם, אז בהצלחה.